ולקומן לציוויליזציה, או לפחות לצל של מה שהיא הייתה. אני נמצא באחד הקניונים בשכונת פרנצלאוברג, אפשר לראות H&M, חנויות פתוחות. היום נפתחו חנויות ששטחן עד 800 מטרים רבועים גם בברלין. בתחילת השבוע זה קרה במקומות אחרים בגרמניה, ובשבוע הבא גם בבוואריה. לא נראה שיש איזו הסתערות מסיבית על החנויות. פה כתוב בשלט שמותר עד 3 אנשים. בינתיים אני לא רואה איזה נהירה היסטרית. רוב החנויות בקניון הזה עדיין לא נפתחו, אבל אלה שכן פתוחות, אפשר לראות שהן מעודדות לקוחות להגיע, 20% הנחה. ההנחה הזאת די נפוצה כאן בקניון הזה, אבל בכל חנות גם רואים את ההגבלות לשמור על מרחק בין לקוח ללקוח, ומינימום לקוחות. איב מוכרת בחנות נעליים בשכונת פרנצלאוברג בברלין לא עבדה כבר 5 שבועות. היום היא סוף סוף חוזרת לשגרה. Wie fühlt es sich an, heute Morgen hierher zu kommen und wieder denn? Super. Man freut sich natürlich, es ist wieder ein bisschen Normalität. Man hat auch wieder das Gefühl, gebraucht zu werden und das ist natürlich sehr, sehr schön. Und gestern schon beim Einräumen waren viele unserer Kundinnen schon und haben gefragt und die freuen sich natürlich, dass sie endlich wieder zu uns kommen dürfen. Es ist nett, die Chanoiyot niftachot, aber als Madrichat Tayarim, die mir weiß, wann ich wieder arbeite, זה גם עושה איזשהו קיבוץ בלב, כי עד עכשיו כולנו היינו ביחד בברוך, עכשיו החיים חוזרים למסלולם ואני עדיין בברוך. הנחיה חדשה שנכנסה לתוקף ביומיים האחרונים היא חובת עטיית מסכות. רוב האנשים הם בלי מסכות. החל מ-27 יש תקנות חדשות שחובה להסתובב עם מסכות בתחבורה ציבורית, ואם לא יהיו גם כנסות. כמו שאתם יכולים לראות, 2 מסכות חירורגיות, 5 אירו. מסכה איכותית, 1, חד פעמית, 6 אירו. לא מסובסד. גם מוסדות החינוך ייפתחו בגרמניה מ-4 במאי, אבל רק לתלמידים הניגשים לבגרויות ולתלמידי כיתות ו' העולים לחטיבות הביניים. בברלין חלק מהתלמידים כבר נבחנו השבוע. הרווחים הגדולים בין השולחנות, אמצעי זהירות מפני קורונה ולא בשל חשש להעתקה. Und ich denke, es ist ganz wichtig, dass sie die Möglichkeit haben, ihr Abitur regulär abzulegen, sodass man auch später nicht sagen kann, ja, das ist ja in Anführungszeichen nur ein Notabitur, was da zustande gekommen ist. אבל למי שצופה בכתבה מישראל ומקווה שבקרוב יתחדשו גם הטיסות, הפסטיבלים ויפתחו המלונות, צפויה אכזבה. אתמול הודיעו כי גם האוקטובר פסט המפורסם שאליו מגיעים בכל שנה 2 מיליון תיירים, מבוטל. Das ist eine tolle Entscheidung. Mein Respekt an Söder und an Reiter zusammen, wie die das machen, wie die das handeln. Ich bin so dankbar, dass wir so einen Landesvater haben, der das so gut hat. Nächstes Jahr gibt es auch wieder, und dann gibt es wieder Wiesen, und dann gehen wir alle ganz gern wieder hin. מי שמנווטת את הספינה הזאת בזהירות רבה היא הקנצלרית אנגלה מרקל, שכבר הודיעה שהחיים כפי שהכרנו אותם לא באמת יחזרו למסלולם לפני שימצא חיסון לנגיף. בינתיים הייאוש מקורונה, לפחות בגרמניה, נעשה יותר נוח. אנטוניה ימין, ברלין.